ברמה, יש להם בעיות, כאילו, אתה יודע, תשמע, מי אמר שהתלמוד יתקבל מדורד? שאלות כאלה. כאילו, ברוב של, כאילו, משעמם לו בחיים, ברוב שטוב לו, יש לו דירה למכירה כבר שהוא נולד, אבא שלו ראש אישי ואמא שלו עם זקן, גם יש לה כזה קסקסים יפים כאלה. תשמע, אז מי אמר שהתורה, אולי נפתח איזה אפיק בחיים, אולי משהו בקטע של התחום של הייטק, עכשיו שבוע שלם ברדיו. רדיו חרדים, מכניסים הייטק לאנשים. דבח שמולד, ברוך השם. זה דור דעה, דור משיח, דבח שמולד. רבותיי היקרים, כן, זה עכשיו הטרייד, הייטק. לפרנס בכבוד, בשביל לכי, לכי, תעבדי עם גברים, תעבדי עם אינטרנט, ותפרנסי בית של תירה. עם גברים ואינטרנט ביחד, בית של תירה, משהו מיוחד, זה לא סתם תירה, זה תירה, זה אפליקציה של תירה. היום הנורא, החילון שיש פה היום זה מכה, מכה, מכה! אבל מי אני בכלל שבאתי לדבר איתכם בכלל היום? רבותיי, אני רוצה לדבר, אנחנו צריכים לדבר על עצמנו. מה עושים, רבי ישראל, יש לנו מתנתר עוד מעט.